הרבה מאוד כסף כדי שתחזור אליי גם בשבת בבוקר. תפתח את החוזה. פסקה 4, סעיף קטן 3, משפט אחרון. דוד, איש זקן, שלא עשה שום דבר יושב בכלא! אני לא יכול לעשות עם זה כלום! אני חושבת שהוא יודע. עליי. מי סיפר? אין לי מושג. שמת לב איך המלצר הזה עמד להסתכל עליך? הוא הסתכל עלינו. והוא לא ראה אותך. כשנפלו מגדלי התאומים הרגשת גאווה. שדה תעופה הפך לסיוט אחד גדול. או, ועכשיו יש להם הברקה חדשה. אתה יכול לבחור אם הם ימרו אותך בעירום דרך הסורק, או ימששו לך את כל הרצפה. אסור לך לשכוח, העולם הוא לא מקום ידידותי, לא כרגע, לא בשבילך. אתה חייב, חייב להיות יותר זהיר, אתה לא יכול להגיד דברים בעייתיים. כמו מה? כמו הדברים שהובילו אותך לחקירה ב-FBI. אני לא מבין, למה אמיר מסתובב בכלל ליד בן אדם כזה? זה בגללי! יש שם מקום שאפשר לאכול בו משהו קטן? יש בר יין מעולה, ממש ליד. אני שואל את התפיסה שלי על אומנות, אה? חכה ונראה.